מקסימום בנקודות. וכולם מנסים לנצח בנקודות. ימים יגידו, זאב קם, תודה רבה לך. תודה רבה, לילה טוב. אז דיברנו על הבטחות הבחירות, אם זה של דרעי, אם זה של הבית היהודי, וגם נחזור לאובמה שהיה אצלנו בתחילת התוכנית. הבטחת הבחירות של אובמה הייתה לצמצם את הנזקים הסביבתיים שארצות הברית היא הראשונה בהם. מאיה יעקובס מעמותת צלול באולפן בתל אביב, שלום לך. שלום, היה טוב. הפחתה של שליש עד 2030. אני מזכירה שההבטחה הראשונה הייתה כבר ב-2009, כשהוא רץ לנשיאות קדנציה אחת קודם. ורק עכשיו הוא בעצם יוצא עם כזאת תוכנית. אז זה נהדר שהוא עושה את זה, וזה מאוד מאוד חשוב. היו המון ניסיונות לפניו לקדם חקיקה שתפחית את גזי החממה, אבל אני מקווה שזה לא מאוחר מדי בשביל הקדנציה שלו, שזה יעבור באמת. אז באמת, למה רק עכשיו הוא התעורר? היו ניסיונות כבר מ-1965 להפחית גזי חממה בארצות הברית, מלינדון ג'נסון, ואחרי זה בנאסא דיברו על זה, דיברו על כל הנושא. בוא רגע נפתח סוגריים ונגיד עובדה שארצות הברית היא המדינה השנייה, המזהמת השנייה בעולם של גזי חממה אחרי סין, ובעצם אם מחשבים את זה פר בן אדם, היא בעצם הראשונה ברשימה הלא מחמיאה הזאת, ולכן שם יש הכי הרבה מה לעשות. זה נכון. מצד שני, צריך לזכור שיש להם גם לובי עצום, גם של פחם וגם של נפט, והם בעצם אלה שדוחפים בצורה אבסורדית בימינו, כשאנחנו, כמו שאובמה אמר, שאנחנו הדור שכבר רואה בעצם את ההשלכות האמיתיות של מה קורה מהתחממות כדור הארץ וכל השינוי של האקלים, ואנחנו בעצם הדור האחרון אולי שיכולים עוד לעצור משהו ולעשות איזשהו שינוי, ועדיין באופן אבסורדי הלוביסטים של חברות האנרגיה המזהמות מכחישים את זה בלי למצמץ בכלל, וזו הסיבה העיקרית שבעצם הנושא הזה נדחה עד היום. אבל בוא רגע נחזור לפוליטיקה, זה עדיין בעצם מה, ניסיון נוסף של אובמה אחרי איראן ואחרי יציאה מאפגניסטן, ובעצם מה, להצדיק את הפרס נובל שהוא קיבל רק על עצם היבחרו? זה נראה ככה. נראה שהוא בהחלט מחפש לעצמו לגסי. זה הלגסי האמריקני המפורסם? כן, הוא צריך איזושהי מורשת שתישאר אחריו. אני חושבת שזו מורשת מאוד ראויה, אני מאוד מקווה שזה לא באמת מאוחר מדי, יש לו התנגדות מאוד חריפה כבר עכשיו מכל מיני גורמים שונים, גם בממשל וגם בסנאט, בקונגרס, וגם כל מיני איומים בתביעות מצד תחנות כוח בעיקר. תחנות כוח הם הגורם הזה מספר אחת, ואחריהן התחבורה. דרך אגב, אפרופו פוליטיקה, אם אנחנו קושרים את זה למה שקורה בישראל, גם אצלנו הנושא של תחבורה שתהיה מונעת על ידי גז, שזה משהו לא מזהם, זה משהו שלא ניקח בחשבון סביב מתווה הגז שנדון עכשיו, וגם הדיונים שבדיוק דיברתם עכשיו על התקציב, הורידו לחלוטין כל נושא של מימון ישראלי להפחתת גזי חממה גם בארץ, וזאת למרות שישראל התחייבה בוועידת קופנהגן כבר ב-2009, להפחית עד 2020 משהו כמו 20% מהגזים גם אצלנו, וזה ירד לגמרי מהשולחן. אבל מאיה, בעצם את מדגימה הלכה למעשה, את יודעת, אם אני סופר, את יודעת, נגיד את זה אחרת, שאם על כל המנה ועל כל הצהרה בעד איכות סביבה, ומי לא בעד איכות סביבה, היינו מקבלים שקל, כולנו כבר היינו עם חשבון עצום בבנק, ובסוף כשזה מגיע למעשים, זה לא קורה. למה שהתוכנית הזאת של אובמה תקרה? אני לא מדבר על ישראל כרגע. יש פה בעיה קשה של קוצר רואי, של אנשים שלא מבינים שהגנה, זה לא הגנה לסביבה, זה לא nice to have. יש פה עניין שהוא עניין ביטחוני, כלכלי, בריאותי, ראשון במעלה לחיים על פני כדור הארץ, בלי להגזים. ישראל לצורך העניין חושבת שהיא קטנה ולא משפיעה. ארצות הברית, כמו שאמרת, מזהם השני בעולם מבחינת גודלו. זו מחויבות של האמריקאים כלפי האומה האמריקאית וכלפי העולם כולו להפחית את הזיהום. לא, אבל אני שואל אותך מעבר לזה. למה אנחנו צריכים את זה? זה ברור. והיה והתוכנית הזאת עוברת. לא, זה ברור. אבל והיה והתוכנית הזאת עוברת, את מאמינה שהיא גם תמומש? הדעות לגבי זה, אם מקשיבים לפרשנים אמריקאים, הדעות מאוד חלוקות. תלוי כמובן מי יזכה בבחירות בארצות הברית. יש כאלה, בטח אם מדובר באחיו של ג'ורג' בוש, ג'ב, שהוא גם מועמד. אל נפט בפני עצמו. כן, בדיוק. ולמשל, אם אנחנו מסתכלים על הבחירות שהיו בשנת 2000 של ג'ורג' דאבליו בוש מול אל גור, שהפך מאז ההפסד שלו לדובר מספר אחת של ההתחממות הגלובלית, הנושא הזה היה מאוד מרכזי בבחירות, וג'ורג' בוש בעצמו אמר שהוא הולך לעשות כל מיני נושאים של מיסוי וכולי, הוא שכח אותם, הוא התחרט, הוא אמר שאולי זה יעלה את מחירי האנרגיה, בעצם המדע לא כל כך ודאי, 1001 תירוצים, כמו שאמרתי בסוף, זה לובי, זה המון כסף, זה אינטרסים קצרי מועד מול
ראיית טווח של הנהגה עולמית נדרשת. אז מאיה אייקוס, בוא נקווה שבאמת זה יקרה גם בארצות הברית ובוודאי גם אצלנו. תודה רבה לך. תודה לכולנו, תודה.